ישמר השבת, אל ישמרני, אותי לעול מעט ונופני. בפרשת בשלח אנחנו עוסקים בעניין של מחיית עמלק. רש"י כותב כביכול, למה דומה עמלק? לאדם שבא לאמבטי וקרר את האמבטי. בידוע, כשהאמבטה היא קרה, אז הראשון תמיד מעסס מלהיכנס. אבל ברגע שהראשון נכנס, אז הוא נותן כבר גם לאחרים לבוא להיכנס. מה עשה עמלק? כולם פחדו מעם ישראל, אחרי שראו את כל הניסים והנפלאות של עם ישראל שנעשו במצרים, בים, וכל מה שנעשה, אז כולם פחדו לבוא להתקרב לעם ישראל. מה עשה עמלק? עמלק בא ונלחם עם עם ישראל. אז זה נקרא מה שנקרא חימם את האמבטי, קירר את האמבטי. אחד הפעמים היה איזה אדמו"ר שיצא בשבת בבוקר מהתפילה, הוא היה איזה גוי ככה בשלג, בונה בובה. והוא בונה, הוא מסתכל. התלמידים לא מבינים למה האדמו"ר מסתכל עליהם ככה, כאילו על הגוי, מה אכפת לו מהגוי בכלל. ואז פתאום אחרי איזה רבע שעה שהוא רואה, שהוא לקראת סיום של הכנת הבובה הזאת, אישה מה שהוא הכין, אמר, עכשיו הבנתי. מה עכשיו הבנתי? מה לא הבנתי? טוב, כולם היה תמוה ביניהם. כשהגיעה הסעודה שלישית, רבא דרעבין, הם עשו שם איזה טיש. אמר להם, האדמו"ר, תמיד הייתה לי קושיה. למה דימו את עמלק? ידוע שעמלק זה יצר הרע. למה דימו אותו למקרר את האמבטי? מה זה מקרר את האמבטי? מה זאת אומרת? מה, חסר לנו דוגמאות אחרים דווקא מקרר את האמבטי? אז הוא הסביר ככה, הוא אמר ככה. ידוע, אם אדם רוצה לצייר על מים או לעשות בובות עם מים, אתה יכול לעשות על מים בובות? לא. למה אותו גץ, ככה אותו הגוי הזה עשה בובות מהשלג? כי משלג אפשר לעשות בובות, אפשר לעשות צורות, אפשר לעשות מה שאתה רוצה, לעשות בתים, כמו שעושים האסקימואים, עושים בתים שלהם, עושים הכל. אז הכל אפשר לעשות משלג. אבל על מים אתה לא יכול לעשות כלום. ואז הוא אמר, כשהתורה היא תורה עם מים, כשהגוף של האדם הוא אש תוקד על המזבח, לא תכבה כל ימיו, הוא אש צלהבת יה, לעולם היצר לא יכול לצייר עליו שום דבר. מתי אתה רואה שאדם עושה עבירה או פוגם בדברים? כשהלב שלו נהיה קרח, ועל קרח אפשר לצייר, אפשר לעשות בובות, אפשר לעשות הכל. וזה היצר הרע. אם אדם ידע עמלק זה יצר הרע, מה עושה יצר הרע? הוא מקרר את האמבטי, והקירור מתחיל מדבר קטן, ופה עוד קצת, ופה עוד קצת. עד שהוא מכשיר אותו והופך את הלב להיות כולו שלג. ועם שלג אפשר לצייר. עם שלג אפשר להוליך אותך לכל המקומות שאפשר. אבל אם הלב שלך יהיה אש בוערת, אש תוקד על המזבח לא תכבה, על מים אי אפשר לצייר. כשאדם יושב בתורה והתורה עם מים, המים הזה לעולם לא ייתן ליצר להתקרב אליך. אם כך תעשה, כך תרוויח. שבת שלום.